שלום, אני ערן שחרי, מתאם ספורט מניו בלנס. אני רוצה להציג לפניכם את נעל האימונים החדשה שלנו מסדרת ה-1080, נעל קלה מעין כמוה, 297 גרם בלבד, נעל אימונים אוגרת בתוכה הרבה מאוד טכנולוגיות חדישות, כגון סוליית ה-N2, סוליה נמוכה ב-4 מילימטר, סוליה רכה ומפנקת, מחזק כף הרגל מסוג טיבים שמחזיק את קשת כף הרגל ומעביר את המשקל מהעקב אל קצות האצבעות. נעל נוחה וקלה מעין כמוה. נסו ותיהנו, בהצלחה באימונים.